שלום לכולם, אנחנו הגענו בברכת על נטילת ידיים למילים אלוהינו מלך העולם. לכאן הגענו. אם רק נזכיר לעצמנו את השיעור הקודם, אז אמרנו שבעצם הקשר שלנו לריבונו של עולם הוא קשר כפול. מצד אחד יש איזשהו ממד של אינסוף אלוהי שהוא גנוז בשם הוויה, ברוך אתה השם, שם השם, י' ק' ו' ק', שהוא מבטא את הממד האינסוף, את הממד של האינסוף האלוהי, שאין לנו בו השגה, ואנחנו יודעים שיש כאן איזה גרעין אלוקי פנימי שהוא בעצם השורש של הכל והמנוע של הכל וכו'. מצד שני, בעולם שלנו השם הזה מתגלה בביטויים, מתגלה בלבושים, מתגלה, קוראים לזה, במחיצות, בקליפות. הגילוי של האלוהי אלינו, בשלב שהגענו אליו, הוא מתגלה אלינו במילים אלוהינו מלך העולם. ולכן גם שם השם שאין לנו בו השגה, כשאנחנו אומרים את המילה השם, ברוך אתה השם, כשאנחנו מברכים, אנחנו לא אומרים את המילה השם י' כו' כי אנחנו אומרים שם אדנות, א' ד' נ' י'. למה? כי באמת אנחנו לא יכולים להיות שייכים לממד האלוהי המוחלט, השלם האלוהי, האינסוף האלוהי המוחלט. אלא אנחנו חייבים לתרגם את זה אלינו, למושגים שלנו, לביטויים שלנו, איך זה מתגלה אלינו. ולכן אפילו כשאנחנו רואים שם השם, אנחנו בעצם רק כותבים שם השם, אבל קוראים, אקריא ואקטיב שדיברנו בפעם הקודמת, אבל בעצם קוראים שם אדנות. שם אדנות הזה בא בהמשך המשפט, המשך הברכה, אלוהינו מלך העולם. השם הוא האלוהים. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שם השם זה המהות מצד עצמה, כמו שאמרנו, הגרעין האלוהי האינסופי הפנימי. שם אלוהים זה הגילוי של אותו שם השם באיזושהי מידה אלינו. אולי ניקח דוגמה טובה שיכולה לסבר את האוזן. אחת השאלות העתיקות זה איך יכול להיות שיעקב אבינו, כשהוא יצא לדרך אחרי שהוא היה בבית המדרש השם ועבר כל כך הרבה שנים, כשהוא ברח מעשיו לאחר מכן, איך יכול להיות שהוא אומר, אם יהיה אלוהים עמדי ונתן לי לחם לאכול, בגד ללבוש וכו', אז התולדה של כל זה, התוצאה של כל זה, והיה השם לי לאלוהים. אז כולם שואלים, וכי יעקב אבינו עושה תנאי עם ריבונו של עולם? הקדוש ברוך הוא, אם תיתן לי ביטחון, ותיתן לי פרנסה, ואני אתחתן, ואני אשוב בשלום, אז אני מאמין בך. אפילו יש אחד הביטויים ככה, אחד המפרשים, קל שבקלים לא היה אומר כן. נו, אז על יעקב אבינו, איך יכול להיות? אלא ההבנה הפשוטה היא, וזה מה שגם רש"י אומר, שם השם זה הקדוש ברוך הוא במהות. כשיעקב אבינו ישב בישיבה של שם ועבר כל כך הרבה שנים, 14 שנה, אז הוא היה שייך למהות האלוהית שנקראת שם הוויה, שם השם. עכשיו הוא יוצא מבית המדרש, יוצא מהבועה הרוחנית, יוצא מהאינקובטור הטהור הזה, והוא הולך עכשיו לפגוש את הקדוש ברוך הוא בבריחה מרוצח, עשיו רוצה לרצוח אותו, הוא צריך לפגוש עכשיו את הקדוש ברוך הוא הזה בפרנסה, בביטחון וכו'. אז אומר יעקב אבינו, מה שהיה אצלי עד עכשיו השם, אני הולך עכשיו לגלות אותו בשם אלוהים. אז והיה השם לי לאלוהים זה לא תנאי, אלא זה ציון מצב. עד עכשיו הכרתי את הקדוש ברוך הוא בשם השם, עכשיו אני הולך להכיר אותו בשם אלוהים. זה מה שרש"י אומר, שיחול עליי שמי, שיחול עליי שמו, מתחילה ועד סוף. כלומר, השם האלוקי צריך לחול עליי משם השם עד שם אלוהים. לכן תמיד שם השם ושם אלוהים הולכים ביחד. אנוכי השם אלוהיך אשר רוצה תיכמר את מצרים. השם זה המהות, אלוהיך זה הגילוי בפועל. או למשל, השם הוא האלוהים. או למשל, ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם. נכון, אבל צריך להגיד את זה. אדנות זה סמוי בתוך שם השם, צריך להגיד את זה בפועל. לכן מידת אלוהינו, הייתי אומר, היא הביטוי המוגבל, החלקי, שאנחנו כבני אדם מסוגלים להכיל אותו מכוח המקור האלוקי אינסופי. לכן ברוך אתה השם, מיד אלוהינו מלך העולם. בואו נקרא את זה. אלוהינו, על ידי בינה עליונה, אנחנו קוראים בעולת ראייה על המילה אלוהינו, על ידי בינה עליונה, על ידי אידיאליות קדושה במעמקי הבנתה המקורית, ששם אור החיים ויסוד כל החיים הוא נעוץ, מכירים אנו את היחס הכללי הגדול שלנו אל האלוהות, המקיפה והממלאה את כל היש, באור טובה או טובה, חסדה, גבורתה וכל פירותיה, שאנחנו מתקשרים עמה על ידי כוח הציווי, על ידי אור הפקודה האלוהית וכו'. מי ששם לב, הרב כאן משתמש בביטוי שמופיע בזוהר, מקיפה וממלאה את כל היש. יש ביטוי בזוהר שהקדוש ברוך הוא ממלא כל עלמין,
ממלא כל עולמות, והקדוש ברוך הוא סובב כל עלמין, הוא מסובב את העולמות, הוא מסביב לעולמות. בלשון אחרת, הקדוש ברוך הוא יש לו אור פנימי ואור מקיף. הרבה הסברים, הסבר אחד, אור פנימי, זה העולם שלנו הוא כלי. הנה, הכוס הזאת היא כלי. היא כלי קיבול למים. יפה. כמה מים יכולים להיכנס פנימה? נגיד שליש ליטר. בסדר? אז האור הפנימי זה השפע האלוקי האינסופי, שמסוגל להתקבל בתוך כלי סופי במידה מסוימת. למשל שליש ליטר. זה נקרא אור פנימי. אור פנימי זה שם אלוהים. מה אנחנו מסוגלים להכיל מהאינסוף האלוהי? אבל יש אור מקיף. מה זה אור מקיף? אם אני עכשיו הייתי מוזג לתוך הכוס הזאת ליטר, אז שליש ליטר בתוך הכוס, שני שליש מחוץ לכוס, נכון? אור מקיף. שני ליטר היו מקיפים את הכוס. למה? כי אין כלי לקבל את האור הגדול הזה, כי האור הזה הוא למעלה מהכלי שיכול להכיל אותו. לכן שבירת הכלים זה כשהאור הפנימי היה צריך לקבל במחאות יותר משהו מסוגל לקבל, ואז הוא נשבר. זה נקרא שבירת הכלים. אז אם כן, בכל אופן, שם השם זה האור המקיף, הוא מקיף אותנו מבחוץ, סובב כל עלמין, אין לנו כלי לקבל אותו, אין לנו כלי להכיל אותו. אז אור מקיף שווה סובב כל עלמין. זה מה שכאן הרב אומר, המקיפה. זה אור מקיף, אור סובב. ויש אור פנימי, אור פנימי זה ממלא כל עלמין. זה מה שכן יכול להיכנס בתוך הכלים המוגבלים שלנו, מה שכן יכול להופיע. אז מה זה בעצם אומר? ברוך אתה השם. אתה מצד האמת השם, אתה סובב כל עלמין ואתה מקיף אותנו. אבל יש איזשהו ממד מסוים שאנחנו יכולים לקלוט את האינסוף האלוקי הזה בכלים המוגבלים שלנו. וזה נקרא, או זה ממומש במילה אלוהינו. שם אלוהים, אם אפשר לומר, ושם אדנות, זה קרוב. שם הוויה זה למעלה. אין לנו בו השגה. אבל שם אלוהים ושם אדנות, זה קרוב אלינו. זה מסוגל להיות מתורגם לכלים שלנו. לכן אומר הרב, על ידי בינה עליונה. על ידי שאנחנו מבינים בינה עליונה שהקב"ה הוא למעלה מהגבולות, למעלה מהסופיות. על ידי אידיאליות קדושה במעמקי הבנתה המקורית. שאנחנו מבינים שזה אידיאל רוחני עליון קדוש, שהוא למעלה למעלה מכל ההשגה שלנו. הוא המקור של הכל. ששם אור החיים ויסוד כל החיים הוא נעוץ, זה שם השם, עד לכאן המשפט הזה שם השם. מכירים אנו את היחס הכללי הגדול שלנו אל האלוהות. נכון ששם השם במהות, אנחנו לא מסוגלים להכיל את האינסוף האלוקי כפי שהוא אפשר לפגוש. מה כן אפשר לפגוש? איפה יש יחס? היחס שלנו הוא אל האלוהות. אבל יחס אל האלוהות איך? כפול. מצד אחד המקיפה, אין לנו בו השגה, זה שם השם. מצד שני והממלאה את כל היש. אז המפגש שלנו הוא בשם אלוהינו. המפגש שלנו הוא לא בשם אלוהים. החידוש הגדול שאנחנו אומרים, השם... הוא האלוהים. כלומר, האינסוף האלוקי הנקרא השם, מתגלה בגבולות הגזרה, בגבולות סופיים הנקראים אלוהים. אז מצד אחד, השם הוא האלוהים, אל תחשוב שהאלוהים הזה זה מישהו אחר שהוא לא השם, ומצד שני, האלוהים הזה הוא גילוי של השם. ולכן גם אלוהים בלשון רבים, לשון ריבוי, אנחנו לא אומרים אלוה, אומרים אלוהים, אלוהים בלשון ריבוי, למה? כי אלינו הוא מתגלה בכל מיני צדדים, בכל מיני גוונים. ולכן גם אלוהים כידוע מידת הדין, כי אף על פי שהקב"ה הוא במהותו רחמן, רב חסד, הוא יכול להתגלות אלינו בדין. אז ברוך אתה השם, אלוהינו, ואיך זה מתגלה אלוהינו? מלך העולם. זה נראה בהמשך. אז עוד פעם, על ידי בינה עליונה, על ידי אידיאליות קדושה, במעמקי ההבנתה המקורית, ששם אור החיים ויסוד כל החיים הוא נעוץ, זה הממד שהוא בחינת יותר שם הוויה, שם השם, האינסוף האלוקי מצד עצמו, עכשיו איך הוא מתגלה אלינו? מכירים אנו את היחס הכללי הגדול שלנו אל האלוהות, שהוא יחס כפול. מצד אחד המקיפה ומצד שני והממלאה את כל היש. באור טובה וחסדה, גבורתה וכל פירותיה, שאנחנו מתקשרים עימה, כמו שהזכרנו כבר בפעם הקודמת, על ידי כוח הציווי. הרי אמרנו שמצווה, אשר קידשנו במצוותיו, הרי כל זה אנחנו אומרים לפני מצווה. המצווה זה הגילוי של הקדוש ברוך הוא במציאות. המצווה היא קשורה יותר לשם אלוהים. מצווה, כמו שאומר המהר"ל, כידוע מלשון צוותא, חיבור, צוות, לחבר. אז המצווה היא מצוותת אותנו בכלים המוגבלים שלנו, ביכולת הסופית שלנו, אלא אינסוף האלוהי, כמה שניתן להכיל. וגם דרך השכל. יש מצוות שהן דרך הגוף, יש מצוות שהן דרך השכל וכדומה. אז ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם. אני אפילו הייתי מעז לומר, אם אפשר לומר, אולי קצת לחדד את הנקודה הזאת, כי אני מרגיש שהיא צריכה חידוד. הרי כשאנחנו אומרים את שם השם, במילה אדנות, א' ד' נ' י',
אז מה בעצם יוצא פה? שכל המילים שאנחנו משתמשים בהם ביחס לבורא, הם מילים לפי הכלים שלנו. ברוך, כמו שאמרנו בהתחלה, ברוך זה קרוב. אתה זה נוכח. נכון? ברוך זה הברכה, כמו שדיברנו. אתה זה נוכח. השם, אני לא אומר השם, אני אומר אדנות. אדנות, כן, הוא אדון שלי. אלוהינו, הוא אלוה שלי. מלך העולם, הוא המולך פה. אשר קידשנו במצוות. המילה מצווה, הפעולה המצוותית, היא בעצם, בהגדרה שלה, זה גילוי דבר השם אלינו בגבולות הגזרה שלנו, בכלים שלנו. אז כל המילים שאנחנו אומרים בפועל, אם אפשר לומר, הקרי שאנחנו אומרים, כולל אפילו שם השם שאומרים שם אדנות, כל הקרי זה בעצם לפי הכלים שלנו. ברוך, הברכה, אנחנו המשך שלך. אתה והשם נוכח, אנחנו קרובים. השם, אנחנו בעצם אומרים אדנות, אתה אדון שלנו. אלוהינו, זה בעצם הגילוי אלינו. מלך העולם, אתה הולך עלינו ועל העולם. כל הביטויים האלה, זה בעצם הכלים, האור הפנימי. כן, הממלא כל עלמין, שאותו, באיזושהי מידה, אפשר לפגוש. אבל יש איזה רמז במילה השם, ברוך אתה השם, שאף על פי שאנחנו אומרים אדנות, יש כאן איזה מקור אלוהי אינסופי, שהוא בעצם השורש לכל הכלים המוגבלים שדרכם אנחנו נפגשים עם הבורא. טוב, אולי זה יכול קצת יותר להסביר. לכן, רק עוד טיפה שנייה, רגע, שאנחנו מתקשרים עם מה הכוונה, עם האלוהות העליונה הזאת, אבל אנחנו מכירים את היחס הכללי וכו', שאנחנו מתקשרים עם מה על ידי כוח הציווי, המצווה, שהמצווה היא גבולית, המצווה היא סופית, המצווה היא בעולם הזה, המצווה היא בכלים, על ידי אור הפקודה האלוהית והתגלות הרצון הנקדש, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו נראה בהמשך, המתהדר בהדרת החיים והמפעל במעשה המצוות, זה כבר בכלים שלנו, זה החיים, זה המפעל, זה מעשה המצוות, שאנו מתמלאים אור חיי עולמי עולמים, אף על פי שהמקור הוא חי עולמי עולמים, אבל הוא מתגלה אלינו בכלים ובגבולות שלנו, חיים, מפעל, מעשה מצוות, שמקורו זה אור חיי עולמי עולמים, אבל בהתאחזותנו, במה אנחנו אחוזים, במה אנחנו אוחזים בחי עולמי עולמים הזה, במה אנחנו אחוזים במקור הבינה, במקוריות החיים, בהתאחזותנו בעשייתן, עולם העשייה. עולם העשייה הוא בעצם הביטוי המעשי של השורש הרוחני שהוא לפני עולם העשייה. ולכן, ואנו אומרים מתוך הבאה נוראה, המתפרצת כנחל שוטף ממעיין שורש כל נשמותינו, אלוהינו, איך אתה, האינסוף, האלוהי, החלטת במחאות, שאתה מתגלה אלינו בכלים, ואתה האלוהים שלנו. איזה כבוד, במחאות, שהאינסוף האלוהי הזה, הסכים, אם אפשר לומר, כן, להתלבש בכלים המוגבלים שלנו, ולהיות האלוהים שלנו. ברוך אתה השם, אלוהינו. דרך אגב, עוד משפט אחד רק בשביל ההבנה. אלוהינו, מלך העולם. מלך העולם, זה יותר כללי, הוא המלך של כל העולם. אלוהינו, האלוהים שלנו, אז אתה מצד האמת, השם. ואתה החלטת שאתה מולך על כל העולם. ועכשיו אנחנו עוד יותר מצמצמים, ואתה בעצם האלוהינו שלנו. זה מביל? מביל. איך מתוך אינסוף אלוהי, הגענו בכלל להופעה בעולם הזה, נקראת מלך העולם, ולהופעה שהוא האלוהים שלנו. זה נורא. מתוך הבאה נוראה, המתפרצת כנחל שוטף, ממעיין שורש כל נשמותינו, אלוהינו, האלוהים שלנו. מביל? מישהו פה רצה לומר משהו? כן. לא, זה דיברנו בפעם הקודמת, שהמילה השם היא גונזת בתוכה את המקור של הכל, את השם הוויה, היה הווה ויהיה, זה מעבר לכלים שלנו. טוב, מספיק להיום נראה לי. יישר כוח, מלך העולם הגענו. מתקדמים לאט אבל בטוח.